חבר'ה, רוצה רק לסכם עוד כמה דברים. מה הוא, בשביל מה אני, בשביל מה אמנית, מה אנחנו עושים פה, מה אנחנו רוצים פה. תראו, אנשים לוקחים אותה בשביל לשפר מצב בריאותי, בריאות הגוף, בריאות הנפש. שזה כלעצמו נהדר. עכשיו, מה התכלית של כל דבר? בשביל מה להיות בריא? בשביל מה? בשביל מה? יש כל מיני קואוצ'ים, יש כל מיני מטפלים. בסדר, זה טוב לעזור לזולת כמובן, אבל אנחנו רוצים בגדול לעזור לקדוש ברוך הוא, כי אנחנו עם ישראל, וזה המהות האמיתית שלנו. ואני יצא מנקודה הנחה הזאת, שאני חלק מעם ישראל. אני כבר ניסיתי, הייתי מאוד מאוד למעלה ומאוד מאוד למטה, אין שם שום דבר מעניין חוץ מתורה. תורה נמצאת בקדוש ברוך הוא בכל מקום, וזה מה שמעניין אותי, ומעניין אותי שיהיה פה בית מקדש. זה אינטרס שבאמת אמיתי, אין לי שום אינטרס אחר. מה זה בית מקדש? לגלות אותו, לא לבנות עכשיו, להתחיל לריב עם אנשים בשביל איזה חתיכת פיסת אדמה שם. בית המקדש זה כל העולם, ומתחילים מהראש שלנו. בשביל לעשות בית מקדש בראש צריך סדר, צריך לסדר דברים לפי סדר. סדר זה גאולה, נכון? סדר פסח זה סדר של גאולה. ואנחנו לקראת גאולה, איך אנחנו נגיע לגאולה? אם אנחנו קודם כל נרצה גאולה, כן? בשביל לרצות גאולה אנחנו צריכים להאמין במה ש... קודם כל צריך לרצות, כן? באמת לרצות. ולרצות לא ככה בשביל להפסיק לשלם משכנתה, לא. אנחנו, כן, עם ישראל, עם קדוש וממלכת כהנים, והתפקיד שלנו, אחד מהתפקידים, יש לנו הרבה, אחד מהתפקידים זה לבנות בית המקדש על ידי, אבל צריך קודם כל להגיע למצב הזה שאנחנו נבנה בית המקדש, עד עכשיו לא בונים. ועל ידי בכל דרכי חדאיהו, לעשות כל דבר בשביל, לגלות בכל דבר רצון השם. זה נקרא ללקט את הניצוצות קדושה שנפלו בין הקליפות. זה ככה אחד התפקידים של יהודים. וזה בכל מקום, בפנים וגם בחוץ. אז, ולמה אנחנו עד עכשיו אפילו לא התחלנו? וגם כל מה שיש לנו זה הכל, זה רק הכנות והקדמות. עם כל הכבוד לצה"ל, אבל כל הכבוד קודם צריך לתת למישהו שכל הכבוד שלו באמת, והכבוד של מי. אז אמניטה ופטריות בכלל, הן יודעות להתרבות בצורה שונה מכל העולם, לא כמו כל העולם. הן שיטה של פטריה מפריש, מוליד תא חדש, גרעין M של תא הקודם, מפריש ממנו את הגרעין החדש, וביניהם נשארת שליה לכל החיים, לכל הזמן. וכן הלאה וכן הלאה. בדרך הזו, כל התאים של פטריה מחוברים, של מיצליום, זה מוח אחד גדול, הוא כולו מחובר בשליות, לא כמו התאים של מוח שלנו, שיש לנו הפרדות, שזה קטלי התא, מפרידים בין הגרעין. אז יש עניין לחבר אותם חזרה. כל העניין שלנו, כן, גם עוד, יש לנו עוד מצווה גדולה, לנצל את השכינה מאפר, כן, נפלה לאפר הארץ. זה השכינה, אנחנו השכינה. למה, מה, איך הקדוש ברוך הוא ברא את העולם? הוא בנה, אנחנו לא יודעים מי זה, אין לו שם בכלל. אין לו שם ואין לו מקום. זה מה שאנחנו כותבים שם, זה אחד מהאמנציות. באמת אין לו שם, אי אפשר להגדיר בשם, לתוך הראש שלנו להמציא איזה שם למשהו שהוא הרבה יותר מהשכל שלנו. אז בגלל שהפטריה יודעת להתרבות ככה, ובגלל שהפטריה תמיד קשורה לתחיית המתים, זאת או אחרת, במיוחד אמנית המוסקריה, היא קשורה לתחיית המתים. והיא עשה תחיית המתים. כבר אנשים שמו לב שהפעולה שהיא גורמת להם זה דומה לתחיית המתים. כי מה זה תחיית המתים? אנחנו המתים, מתים לעומת חיים האמיתיים שאנחנו היינו יכולים לחיות אם היינו מפעילים את כל המוח. כמו אתם זוכרים סרט לוסי למשל, על הבחורה שאכלה שם, סקרלט יוחנסון, אכלה הרבה כדורים
פתאום נהייתה משהו אחר. אז זה רק רמזים בשביל להבין אותנו ולהפנים לנו, שאנחנו נבין מה אנחנו צריכים לרצות. אנחנו צריכים לרצות להיות עם אחד, בלב אחד, כאיש אחד, כמו שהיינו פעם בהר סיני. גם שם הייתה תחיית המתים. עכשיו, אמרנו, פטריות ידעות להתרבות בצורה מיוחדת, שגרעין של תא נשאר קשור מאיפה שהוא יצא. זה מזכיר לנו משהו, מזכיר לנו משהו. אנחנו צריכים לאחד את עם ישראל גם, במקום שנאת חינם, שיהיה לנו אהבת חינם. במקום פירוט, שיהיה לנו אחדות. גם להציע את השכינה מהפר, לחבר את הדודים וכל זה, לחבר את השכינה. למה, איך ברא הקדוש ברוך הוא העולם? את מי שאנחנו לא מכירים, לא מבינים ולא יכולים להבין. הוא ברא משהו שאנחנו כן יכולים להבין, על ידי שאנחנו מבינים חלקים חלקים קטנים. בשביל להבין בעיה גדולה צריך לשבור אותה, בואו נגיד ככה, בשביל להרים אבן גדולה צריך לשבור אותה לאבנים קטנים ולהעלות אבן אבן. אז אותו דבר, בשביל להבין משהו שאי אפשר להבין צריך פשוט לחלק אותו לחלקים שאנחנו יכולים להבין אותם, כל חלק איכשהו, ואחר כך לחבר. אז הוא רוצה שאנחנו נבין אותו, אבל לאט לאט, שלב שלב. והנה הגיע שלב להעלות דרגה, להעלות רובד, להגיע לגאולה על ידי סדר של דברים, לסדר את הדברים במקומם. אז אנחנו אמרנו שהפטריה יכלה, למה יכלה ללמד אותנו, למה אני מדבר ככה? כי פעם הצוד באוקיינוס היו בתוהו ובוהו חד תאים, והפטריה לימדה אותם לצאת החוצה ליבשה ולבנות כלפי מעלה, מבנה כלפי מעלה, שאנחנו גם בן אדם גם גודל כלפי מעלה. בגלל המינרלים שהפטריה תורמה לתוהו ובוהו. כי הפטריה ידעת לאכול סלעים ולאכול בכלל כל דבר שהוא יחסית מת ולהפוך אותו ליחסית חי. כמו שפטריות בעולם הם אכלות רקבון ומוות ומזה אחר כך נוצרים חיים חדשים. אז אותו דבר, אנחנו הגענו כבר, לא צריך להסביר לרוב פה הנמצאים, שאנחנו הגענו לאיזשהו סף מסוים ש... וזה גם סמלי שהפטריה הייתה בהתחלה לפי דבריי וגם היא תהיה בסוף לפי המציאות, כי אנחנו כבר מתקרבים שם ברוסיה, מתרגלים התקפת אטום למדינה שהם תקפים אותה, אך לא רחוק מזה, והפטריה הייתה בהתחלה והיא תיקח אותנו גם לרובד אחר, כן? זה קצת מפחיד. נו, בסדר, זרמים. אז זה התכלית, זה התכלס, זה התפקיד של פטריה, ואני רק מביא אותה ורק עוזר לכם. והיא באמת גורמת לתחיית המתים בתוך המוח ולשיטה חדשה, לפחות היא מנסה ללמד אותנו לצורה הזאת של שני גרעינים קשורים בשליה, שאנחנו גם נהיה כאלה. ואז אנחנו נוכל לרשת את הארץ, ולרשת את הארץ אנחנו כבר נהיה כמו גרעין אחד שלם ולא כמו עם מפוזר ככה פה ושם, אנחנו נהיה עם אחד ואנחנו נוכל להמשיך את האבולוציה האנושית הלאה. וזה כנראה התפקוד של הפטריה פה ועכשיו. מה שכחתי? כמו שהפטריה היא משכיחה מאנשים טראומות, מציעה אותם מדיכאון על ידי זה ומהתמכרויות, שזה גם זיכרון להרגלים לא טובים. אנחנו, העם, יש לנו גם זיכרון לא טוב. אנחנו לא מאמינים. לא מאמינים שאנחנו ראויים לקבל את ארץ ישראל בגלל שיש רשימה ארוכה, כל אחד יש לו רשימה למה הוא... או שהוא כן ראוי והשכן לא ראוי, או שהשכן ראוי והוא לא ראוי, כן? יש לנו איזה תקרת... יש לנו רגשות אשמה ותקרת זכוכית שלא נותנת לנו, לא נותנת לנו לאהוב אחד את השני כמו שהיינו יכולים לאהוב אם היינו מחוברים ורואים באהבת לרעך כמוך. מה זה לרעך? לרע שלך, תאהוב אותו כמוך, לרע שלך, כן? תאהוב אותו כמוך, כמו שאתה אוהב את עצמך. אבל זה קשה לנו מאוד עד עכשיו. וקיבלנו מתי קסמים, קיבלנו עזרה ענקית כזאת. בוודאי אולי יש דרכים אחרים, אבל זו הדרך מאוד בטוחה להגיע למצב הזה בעזרת השם.
וכמו שהפטריה, אמרתי, עוזרת לצאת מדיכאון לבן אדם יחיד, לפרט, ככה היא תעזור גם לכלל. היא תעזור גם לאותה כלל שהיא תתחדשנה על ידי מיקרודוזינג אמניטה מוסקריה. ונוכל להיות בחיבור יותר עדוק, אחד עם, קודם כל, איברים בתוך הגוף, היא מסדרת איברים בתוך הגוף בצורה שהם בשלום ולא במלחמה אחת. היסודות והאיברים וכו' וכו', אם עשה שלום בתוך הגוף, אחר כך השלום הזה יצא החוצה מהגוף והוא מתחיל להתפשט בסביבה וכן הלאה, וככה כל עם ישראל יהיה בשלום. והיא תשכיח מאיתנו את הרגשות אשמה ותשבור את התקרת זכוכית, שאנחנו נוכל להתקדם, וגם גל עיניי והביט הנפלאות מתורתך היא תריד לנו את המראה השחורה הזאת שיש בינינו לבין המציאות האמיתית, היא תוציא אותנו ממטריקס, במילים אחרות של שפה מודרנית, היא תוציא אותנו מהמטריקס הזה ואנחנו נמשיך הלאה. אז זה התכלס, זה התפקיד של... של מי? שלי? לא. של פטריה אמניטה מוסקריה שאני מביא אותה אליך. תודה.